אני רוצה שתעזרו לי לעשות רוורס, כי עכשיו אני לא מצליח ואני לא יודע מה אני צריך פה. אז אני ממש אשמח אם תעזרו לי ברוורס, אבל מה שאני יותר אשמח שתשימו לייק ועוקב. זה מה שאני אשמח מאוד. אני אשמח מאוד אם תעזרו לי. תודה רבה שאתם צופים בסרטונים שלנו. תודה רבה. אם אתם שמים לייקים ועוקב זה יהיה ממש תודה רבה. ונתראה בסרטון שבת, כי אני שמאל, ואולי אני אעשה גם ביום חמישי. טוב? ביי. עוד אני אעשה איתכם עוד סרטון, כי עכשיו יש פה את הקנטי. וואו, מה זה? טוב, יאללה. עד שזה ייגמר, אז אני אצטרך כאילו לכבד את הסרטון. יאללה. עוד שאני אנתק עכשיו, כי זה עכשיו לא יהיה סרטון ארוך, אז ביי ותשימו עוקב ולייק.